צהריים טובים לכל הצופים היקרים שלנו בערוץ 20. אנחנו נמצאים כאן בתוכנית נוספת, כל העם, הפעם עם מטה בנימין, חבל בנימין, ארץ ישראל שלנו היקרה, היפה והפורחת. אנחנו היום פה שוב פעם איתכם. כל מי שרוצה לבוא ולדבר איתנו מוזמן כאן למרכז המסחרי שנמצא בשער בנימין. ואיתנו כבר נמצא האורח הראשון, שלום ליצחק בנימין, מה שלומך? יצחק פרץ. יצחק פרץ, מה שלומך? ברוך השם, בסדר גמור. כן, התבלבלתי עם חבל בנימין, אבל אתה תסלח לי. זה אומר שאני חלק מהדבר. אתה נמצא כאן, אמרת לנו כל כך הרבה זמן, תכף אתה תספר, שכבר נראה לי שמשפחתך יכול להפוך לבנימין. פה באמת ככה, שנכיר אותך, אתה אחד מבעלי העסקים הוותיקים כאן. כן, אני, האמת, פתחתי לפני שהיה את המתחם הזה, שנקרא שער בנימין. זכינו לפתוח את כמעט העסק הראשון, זה היה בתחנת דלק, קרובה פה. ואז בזמנו זה היה היסטוריה, כאילו לא היו מגיעים הובלות, לא היו סוכנים, לאט לאט ככה פתחנו את זה ועברנו אחרי זה לשער בנימין שנהיה עכשיו משהו מאוד מאוד גדול ברוך השם. אז איך באמת עוברת ככה התקופה האחרונה עליכם? תראה, אני אגיד לך האמת, היה כמו כולם מאוד קשה בהתחלה, באמת קשה, ובאופן מפתיע מיד אחרי זה גילינו לקוחות חדשים והם גילו אותנו. אז עכשיו אנחנו כאילו קושים. מה זאת אומרת לקוחות חדשים? אנשים מהאזור שלא הכירו, שלא לא חשבו, שכחו, לא יודע, כל מיני סיבות. ופתאום עכשיו זורמים איתנו ובאים כל יום פנים חדשות. וברוך השם, ונהפוך הוא מה שנקרא. אנחנו עכשיו גולשים על גל מאוד מאוד גדול. והעסק שהוא ותיק, אבל אתה יודע, עברו שנים. עכשיו התפתח באופן מדהים, מאוד... מדהים, אז בעצם אתה רואה את חצי הכוס המלאה. אני רוצה ממש ב... לא, אני רואה את זה ממש ב... מלאה לגמרי. אותו פנימיות, כן, ממש, הכל טוב. אצלנו, ברוך השם, משהו אדיר. יש איזשהו סיפור מיוחד שאתה יכול לשתף אותנו ואת הצופים, שקרה ככה בתקופה האחרונה, שאתה יכול לספר לנו עליו? וואה, כל כך הרבה. לא, אין לי איזה משהו כרגע, אבל... משהו שאיזה עזרה לזולת, משהו חברתי שקרה כאן במועצה. האמת היא כן, כאילו, אבל זה לא סיפור, זה כולם ביחד. הרבה אנשים אמרו... חשבנו עליכם, כאילו, בתקופה הזאת אמרה, איך יעברו את זה, ופתאום אתם באים אחרי זה, כוחות רגילים, או מה שאמרתי לך, או חדשים, ואמרו, תראה, אנחנו כל כך דאגנו, כאילו, אנחנו באים עכשיו לקנות, רוצים לחזק את האזור, ואתה רואה את זה, זה פשוט נוגע ללב, משהו עדיין, משהו יפה מאוד, כן. אז יצחק, באמת, התקופה הקרובה תהיה מאוד מאוד קריטית להתיישבות הציונית והיהודית בארץ ישראל. כן. מה דעתך על כל מה שקורה? קטונתי, אני חושב שמה שיש התערבות, ברשותך, כן, אני לא קטן, אני קטן, אבל ההתערבות של... התוכנית שלך. כן, של ארצות הברית, זה מצוין, אבל זה לא הדבר הכי טוב. למה? כי אם יש פה ריבונות, אז ריבונות צריכה ליד הסוף. הייתי רוצה להגיד שכל אחד תטפל בבעיות שלו. ארצות הברית יש לה לא מעט בעיות עכשיו. אחרי הווירוס הזה, דווקא כל הסיפור הזה. גדולות משלנו. הרבה יותר, וגם אירופה פתאום מתערבים. זה לא חדש, אבל תראה, יש להם גם מה לעשות, יש להם מה להתעסק. אז בעצם אתה פחות אוהב את התוכנית שטראמפ הציע לנו אותה. אני לא כל כך מתחבר. אני חושב שריבונות זה ריבונות, צריכים להיות עצמאים ולהחליט מה לנו, מה מחר, מה... מה שחלק, כמו שאמרת, בנימין זה חלק מהארץ, זה לא עכשיו כאילו, זה לא כיבוש, זה לא להחזיר, זה לא... אבל תראה, אנחנו נמצאים 72 שנה בארץ ישראל, חזרנו, התיישבנו. וגדולים ממני וגם ממך אומרים שזאת התוכנית הטובה ביותר שהציעו לנו. כמובן גדולים מאיתנו מבחינת ההבנה המדינית. כן, ברור. כולנו גדולים כאחד. אבל אומרים, זאת התוכנית הכי טובה שאתם יכולים לקבל. הם מדברים שטויות? לא, אבל צד כאילו... קצת ניואנסים בזה, הכי טוב, זה, אני מתרגם את זה הכי פחות גרוע. מה שהיה לפני היה כל כך לא טוב לנו, שעכשיו מה שמציעים לנו זה טוב. הכל יחסית, אבל עוד פעם, לדעתי, ריבונות, עד הסוף אנחנו צריכים להיות עצמאים ולהחליט מה בעתיד שלנו, מה שלנו, מה לא שלנו. ולהגיד שזה תלוי בתנ"ך, תלוי... זה כבר מתחיל להיות מסוכן, כי מצד אחד זה טוב, אבל יש לזה גם... הצד השני של המטבע. מה למשל? זה מדהיג אותי. אז אתה אומר, מה שלא כתוב בתורה, אז זה לא בתנ"ך, מקום הזה, אז זה לא נמצא, אז תביא את זה לערבים. למה שאני אביא להם את זה? זה לא קשור. אז גם הצמדות לספר הספרים היא לא נכונה. כי יש בזה, עוד פעם, צד השני. אתה אומר, אבל פה זה לא מקום מוכר. אז אם זה לא מוכר, יאללה, בוא נוציא אותו מהמפה. זה מאוד מאוד מסוכן הצד הזה. יש תמיד איזה, כן, השלב הבא הוא לא, הוא מדהיג אותי. אנחנו בעצם צריכים להחיל ריבונות על כל משהו בשטחי ארץ ישראל. זה לנו, זה שלנו, זה תמיד היה.
אין בעולם שיכול להגיד שזה שלו. יש משהו שאתה ככה יכול לנחש או לאמר שיקרה כבר בחודש יולי הקרוב, מה לדעתך בסופו של יום? לא, אני לא מספיק מבין בפוליטיקה ובדברים האלה, אבל אני לדעתי חושב שאם זה צריך להיות לנו בסופו של דבר, כמו כל מה שקרה בעבר, כל התוכניות שלא היו לעם ישראל, אז בדקה 90 התבטלו, ואני מקווה גם שזה יתבטל ורק לדברים טובים יותר. יפה מאוד. יצחק פרץ, כן. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה לך. אנחנו מאחלים לך המון המון בהצלחה. אמן, תודה. ואנחנו נשמח לשמוע ממך הרבה דברים חיובים גם בהמשך שתספר לנו. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אז אנחנו ממשיכים כאן בחבל בנימין, בארץ ישראל השלמה והיקרה שלנו. ובאמת אנחנו פה שומעים שעל סדר היום הרבה מאוד זה נושא הריבונות וסיפוח השטחים היקרים שלנו שאולי יקרה ממש בקרוב לפי הבטחתו של ראש הממשלה ומפלגת הליכוד. וכבר אנחנו רוצים לפנות למרואיין הבא, לאורח הבא. צהריים טובים. צהריים טובים גם לך. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. בוא, ספר לנו קצת עצמך. למרות הנסיבות, תכף אנחנו נדע. אני בועז ארזי, אני יועץ משפטי של תנועת רגבים, שפועלת כבר הרבה שנים בשטח. תנועה יקרה שבאמת פועלת ועושה הרבה, ורק אתמול קרה משהו קצת פחות חיובי, הצעת חוק שלכם ביוזמתכם. אנחנו דחפנו אותה, כן, היא הייתה בהרבה תמיכה שלנו. הצעת החוק נפסלה על ידי בגץ, בטיעון שזה לא חוקתי, לא מידתי, פוגע בקניין של הערבים. זה הצעת חוק שנועדה להסדיר בנייה בלתי חוקית ביישובים, די נרחבת. בוא נפרט קצת לצופים. בעצם בהצעת חוק הזאת כל תושב ערבי שלמעשה לכאורה נגזלה אדמתו יקבל פיצוי של יותר מ-100% משווי הנכס שלו. זה מה שבסופו של יום בית המשפט העליון קבע שאינו חוקתי, מה שבניגוד כן חוקי לפי תפיסת עולמם, זה לגרש יהודים מביתם למשל. אבל זה דוגמה קצת רחוקה, הייתי הולך אפילו לכיוון אחר. רק בשבוע שעבר היה לנו דיון בבית המשפט העליון עם שופטי בגץ, מזוז, גרוסקרוף, ושם דנו, הבאנו לפני בית המשפט העליון דוגמה דומה אבל שונה. בשטחי הנגב יש מאחז גדול מאוד של בנייה בלתי חוקית של בדואים על גבי קרקע פרטית של יהודים, ושם אנחנו טענו שצריך לאכוף ולסלק את הבנייה הבלתי חוקית מהשטח ולהעביר את האנשים למקומות שהכינו לכבודם בשביל לקלוט אותם. ובית המשפט מיוזמתו שאל למה לא מפקיעים את הקרקע ומשאירים את הבדואים במקום שבו הם נמצאים. כלומר, זה אותו סיפור, אבל התוצאות הפוכות. דין אחד לבדואים, דין אחד ליהודים. ממש כך, כן. זה עצוב מאוד, אני גם רוצה להזכיר שרק בשבוע שעבר ביתו של המחבל הערבי בדואי שרצח את רון קוקיה נהרס, וזה היה בכלל על ידי הנחיה של משרד האוצר. הסיבה לא הייתה כי הוא מחבל, אלא כי הוא התיישב על קרקע שאינה חוקית, וזה כבר הליך של 15 שנים. אז זה גם חשוב לציין שבסופו של דבר גם יש פה איזשהו היבט פלילי של משרד האוצר, שבאמת אפשר להפקיע קרקעות שנלקחו. משרד האוצר במובן הזה הוא בעצם אחראי על אכיפת חוקי התכנון והבנייה, ולכן זה נעשה על ידי משרד האוצר. השיקול הוא לא כלכלי, הוא שיקול חוקי של אכיפת דיני התכנון והבנייה. הם הרשות שיכולה לבצע זאת, בשונה מהמשרד לביטחון הפנים ומשרד הביטחון. אז באמת אני יצא לקרוא את פסק הדין בקצרה, ואני רוצה לשאול אותך שאלה. אני עובר עליו ובאמת אני לא יכול להגיד שמצאתי איזשהו היגיון בדברים, אבל אולי בגץ איפשהו פה מנסה לשמור על איזשהו סטטוס קוו? רוצה לא, להיות אני, צדיק מהאפיפיון? אני ברשותך חושב שיש פסק דין, יש בו היגיון, הוא לא מבוסס, הוא לא, משהו, לא סתם. יש בו הטיעונים, יש בו לדעתי, טיעונים משפטיים שהם חשובים. הגיונים, אולי אני חושב שמסתכלים על פסק הדין מבינים, אמרו זה גם אחרים, שבסופו של דבר השאלה היא מי בעל הבית ביהודה ושומרון. ואם השורה התחתונה היא שבעלי הבית ביהודה ושומרון הם הערבים,
אז התוצאה היא כזו. ואם היה נקבע שבעלי הבית ביהודה ושומרון למדינת ישראל, כמו שצריך להיות לטעמנו, וזה צריך להיות גם תואם את, לפחות את הכללים שחיים במדינת ישראל, אז התוצאה הייתה צריכה להיות אחרת, כמו עם הבדואים בינינו, כן? היה צריך למצוא את האפשרות להסדיר אותם במקום, ולא להשאיר את, ולא להשאיר את המצב כמו שהוא בלתי מוסדר. גם צריך לזכור, אנחנו, החוק הזה הוגש בסופו של דבר אחרי הרבה הרבה מאוד שנים שהמדינה לא מצליחה להתמודד עם הבעיה. יש פה בעיה של אלפי בתים על הקרקע, אלפי בתים שמוגדרים כבלתי חוקיים, כביכול נבנו על אדמה פרטית, למרות שחלק גדול מהם הוא לא על אדמה פרטית. יש פתרונות שאפשר להשתמש בהם ולא עושים שימוש בפתרונות האלה. מה למשל? למשל, יש סעיף שאומר שאם בית נבנה באישור המדינה, כשהמדינה נתנה את הקרקע להתיישבות הזו, זה סעיף שאנחנו קוראים במעגה המקצועית סעיף 5 לאחד הצווים של ביהודה ושומרון, אפשר להשתמש בו. היועץ המשפטי לממשלה כבר אמר שאפשר להשתמש בו. יש פסק דין בבית המשפט המחוזי שכרגע נמצא בבית המשפט העליון לגבי מצפה קרמים, שהוא גם כן עוסק בסוגיה הזו, שבית המשפט אישר את השימוש בסעיף 5 במקרה הזה, אבל לצערנו לא ראינו שום מקום אחד שהיועץ המשפטי לממשלה, איפה זה נבלע? בממשלה, ביועץ המשפטי לממשלה ובממשלה. צריך שיהיה מוטיבציה וצריך שיהיה הבנה שהדבר הזה לא יכול להימשך. זה יכול לפתור חלק ניכר מהבעיות, לא את כולם, ואנחנו חושבים שצריך לעשות את זה ומהר. אגב, בועז, אתה מכיר את התפלגות ההחלטה של השופטים בבג"ץ? כן? בוודאי. אז בוא ספר לנו, מי בסופו של דבר היה בעד החוק ומי נגד? אז השופט סולברג, זה גם כן היה... שגר היכן? אני לא חושב שהמגורים שלו הם העניין, אבל הוא עם תפיסת עולם יותר שמרנית. הוא גר ביהודה ושומרון, תקן אותי אם אני טועה. זה נכון. בסופו של דבר החוק הזה יכל לעשות עמו צדק. אני לא חושב ש... לא, זה לא מפריע לו ברמה האישית. אני גם לא חושב שיש פה שיקולים אישיים פה. אבל השופט סולברג גם הוא, דרך אגב, לא אמר שצריך לקבל את החוק כמו שהוא. אני חייב שנייה לעצור איזשהו. אתה באמת חושב שזה שהשופט סולברג, שהוא בן ההתיישבות, גר כאן בארץ ישראל, בניגוד לשופטים שפסלו את החוק, שהם בריש גלי, רובם אנחנו מכירים תפיסת עולמה השמאלנית, מה לעשות? אתה חושב שבאמת זה מקרי, הסטטיסטיקה הזאת, איך שהם בחרו לפסול או לתת לחוק הזה בסופו של דבר להתקיים? אני לא יכול להתעלם מהעובדה שהמתיישבים ביהודה ושומרון, ברובם המוחלט, הם בעלי תפיסת עולם ימנית. ולכן אולי זה מצביע גם מתפיסת העולם של השופט סולברג. אבל אני חושב שזה לא העניין. אני חושב שתפיסת העולם היא העניין ולא המקום בו אתה מתגורר. אתה חושב שהחלטה של מקצועית... שופט שגר בירושלים גם הוא יכול להיות ימני. ברור, ברור. אני גר בירושלים, והשמועה אומרת שאני ימני, גם גאה בזה. אבל אני באמת שואל לך, אתה חושב שההחלטות בבית המשפט העליון במדינת ישראל... קורות נטו משיקולים מקצועיים? אין פה אפילו איזשהו רגש? התשובה היא לא. זה לא, ואני חושב שצריך להכיר בזה שזה לא. ולכן הסוגיה הזאת היא מאוד קריטית. היא קריטית בצורה אדירה. הנושא של מינוי השופטים ואיך בית המשפט העליון מתלהל ואיך הוא מבקר את החקיקה בכנסת. בגלל שצריך להבין שאי אפשר להתחמק מתפיסת עולם פוליטית. הקדמתי ואמרתי שבסופו של דבר בית המשפט הכריע... זה קורה בעולם. בית המשפט, לא רק בעולם, ודאי. ארצות הברית דוגמה קלאסית לאיך ממנים שופטים בבית משפט עליון אחרי שימוע ברמה הפוליטית, בסנאט, בקונגרס, זה קורה כל הזמן, במקומות אחרים. רק פה זה צריך להיות מקצועי כביכול, אבל זה לא מקצועי. כולם יודעים, אבל כנראה שנוח, נוח למישהו לשמר את המצב היום, שהתפיסת העולם השלטת היא כנראה לא ימין. אז בוא רגע נקשה עליך ועל כולנו. אם בסופו של דבר יש ממשלת ימין, היום היא כבר חצי-חצי, האם באמת יש לנו ממשלת ימין בעשור האחרון, בהובלה של ראש ממשלה, שהרבה מעם ישראל מרוצה מתפקודו? איך לא הצלחנו לעשות את השינוי המיוחל הזה במערכת המשפט? אני חושב, ממש בקצרה להגיד את זה, שהתופעה שאנחנו רואים מולנו, שהתפיסות עולם פרוגרסיביות השמאלניות, הן מכתיבות את הסדר יום הציבורי, היא לא נוצרה ביום ולא נוצרה ביומיים. היא נוצרה במשך שנים מאוד מאוד רבות, והיא גם דאגה ליצור שיהיה לזה המשכיות. ההחלפה של הדבר הזה צריכה לעשות בנחישות ולאורך זמן, ותוך הבנה שזה מה שצריך לעשות. אי אפשר לעשות את זה בבום. התחלנו את התהליך בבית המשפט העליון, לצערנו זה אולי יפסיק עכשיו, אני מקווה מאוד שלא, אבל צריך להמשיך. בוא, אז רק באמת לסיום, אנחנו פשוט חייבים לצאת לפרסומות. היום השר לביטחון הפנים, השר אוחנה, אמר שזאת רק ההתחלה בנוגע למלחמה בפשיעה הבדואית בנגב.
בנוגע למקרה שהיה עם קציני צהל, הוא ערך מעצרם של שניים החשודים, והוא אומר, אנחנו נטפל בתופעה ביד קשה. תנועת רגבים תסייע לו? בוודאי, רק אנחנו נזכיר דבר אחד. התקשורת זה דבר נחמד, עם כל הכבוד לתקשורת, אבל אנחנו מדברים פה סוגיה, הסוגיה היא סוגיה של משילות. משילות לא קורית ביום אחד ולא קורית באירוע אחד. אנחנו עדים לזה שאין משילות בנגב, בכפרי הבדואים ובפזורה הבדואית במיוחד, ואנחנו חושבים ומציעים למדינה להתמקד בתהליך ארוך טווח, תוך אכיפה רצופה ונחושה, למשך שנים רבות, לא בום טרח וגמרנו. משילות לא בונים ביום אחד, בונים אותה בהרבה זמן, וההתחלה היא טובה, זה יימדד בהמשך. בועז היקר, תודה רבה ששוחחת איתנו, יישר כוח על הפעילות המבורכת. תודה לכם. שיהיה לך יום נפלא ומקסים. תודה לכל עם ישראל. תודה רבה. אז כן, בהחלט שיחה מעניינת ומרתקת עם היועץ המשפטי של תנועת רגבים. אנחנו נהיה כאן ממש לאחר הפסקת פרסומות קצרה, כאן במרכז המסחרי בשער בנימין. מי שנמצא באזור ורוצה לבוא לדבר איתנו, יש לכם מספיק זמן להגיע, תבואו, אנחנו מחכים לכם. נהיה כאן לאחר הפסקת פרסומות קצרה, יישארו עמנו. תודה רבה שחזרתם אלינו כאן בשער בנימין, בחבל בנימין היקר של ארץ ישראל שלנו, ואיתנו כבר נמצא אורח הבא. צהריים טובים לליאור, מה שלומך? ברוך השם, מה נשמע? אתה תלמיד המכינה הקדם צבאית, נכון? עטרת ירושלים, בוא ספר לנו, איך? מה השם של המכינה? רק פספסתי. עטרת ירושלים. עטרת ירושלים, כן. אני למדתי בתיכון במבשרת, ובישיבה תיכונית, ובא לנו הראש מכינה לדבר איתנו על מה חשוב לעשות קדם צבאית, לפני הצבאית, והסביר לנו ונקלעתי, ואני סיימתי את השנה הזאת בהכי הכי גבוה בעולם. ועכשיו? אתה לפני צבא? כן, עוד תאריך גיוס אני יודע עדיין, אבל לפני צבא. יהיה קרבי? כן, בעזרת השם. לאן אתה מכוון? החטיבה שאני רוצה זה חטיבת שריון, אבל מה יהיה? נראה. למה דווקא שריון? זה מעניין אותי. ראיתי את דבר שם אחי היה שריונר, אחי הגדול, וגם היה לנו סיור של המכינה בחטיבת 401, וראיתי רק את הכוח התנה של טנק, וזה ישר ממשך אותי. אתה רוצה להיות טנקיסט? כן. בעזרת השם. בעזרת השם. אז באמת, מה כרגע הנושא הבוער על סדר היום ככה בין החברים במכינה? על מה אתם מדברים? כמובן ש... חברים, זה יותר דיבורים על הנוער ועל זה, אבל גם דיבורים על כאילו המצב סביבנו, על איפה אנחנו חיים, בתוך הרובע המוסלמי, שזה מקום ככה מוטל בספקות, וכל הנושא של הפוליטיקה. מה מוטל בספק מבחינתך? לא, חיי ביטחון שם. זה יותר משאני אלך באמצע רחוב ירושלים רגיל. שם כוחות משטרה יותר גדולים, כוחות בצדק. אתה היום... בתור בחור צעיר בן 18, אתה מרגיש בטוח בכל חלק במדינת ישראל, בארץ ישראל? אני יכול להגיד לך שלא, ולצערי כאילו, אני גם יודע מקרים שאין סיבה להרגיש בהם בטוח. איפה תחושת הביטחון נפגעת? בכך שיש דברים שלא מטפלים בהם, יש דברים שפשוט אנשים מחליטים לפגוע באנשים על דעת עצמם. זה כאילו משהו שהוא לא נתפס. מה, בוא, תספר לי על מקרה כזה. יום שישי האחרון, אני לא יודע אם אתם, אם שמעתם או לא שמעתם, אח שלי הגדול גר ביישוב שנקרא מצפה שתמוע בהר חברון. וביום שישי האחרון, כמה אנשים עלו לכפר, עלו ליישוב והציתו אותו. הציתו את היישוב? כן. ביום שישי האחרון. אני לא שמעתי מזה. אח שלי פונה מבית. והעבודה שלי זה להתעדכן, חשוב לציין. בואו ספר לנו על האירוע הזה. אז מהמעט שאני יודע, מה שהכי סיפר לי, זה שעלו ארבע נערים מכפר ליד. מחבלים ערבים? כן, מחבלים כן. ערבים. בניסיון בעצם לשרוף את התושבים ביישוב, כן. נכון? ופשוט, לצוח אותם, כן. פשוט באופן די נס מאלוהים, שכל המסביב של היישוב, שזה כל הסבים וכל הזה נשרף, ודווקא היישוב עצמו נשאר מוגן. נס. נס. היו שם ילדים ביישוב? כן, אחיינים שלי בני שנתיים, בני שנה, אח שלי אחרי זה פונה, ועלו גם קושי בנשימה, סיפור. נפגע. כן. באמת, וכוחות הביטחון הגיעו, תפסו חשודים במעשה. הבנתי שלקח להם הרבה זמן להגיע. מה? והתפסו חשודים, אני לא שאלתי לגבי התפסו חשודים,
אבל הבנתי שלא נעשה מה שצריך לעשות. מה, זה סיפור מעניין, אנחנו מבטיחים, אני מבטיח לך שאני באמת אבדוק את המקרה הזה, כי המקרה הזה נשמע לי מזעזע, שמנסים לרצוח יישוב יהודי שלם, ועולם כמנהגו נוהג, ובטח שלא נתפסו חשודים במעשה. בנוסף לכך, מה עם הריבונות? זה מעסיק את הדור הצעיר היום? אתה חושב שבראשון ליולי אנחנו נוכל להכריז בגאווה, אם לא על הכל, לפחות על חלק? אז אני חושב שאת הנוער היום אולי זה פחות מעסיק. כן, יש חלק מהנוער שכן זה מעניין אותם. אני נגיד מאוד מעניין אותי הנושא של הפוליטיקה בכללי וכל העולם הערבי-יהודי, והימין והריבונות בישראל עוד יותר נושאת את זה לפרק. אני מאוד תומך בריבונות בסוף, באיזשהו מובן מסוים. אתה בעד התוכנית? כן, באיזשהו מובן מסוים, כי גם שמעתי שזה גורע איפשהו, קצת ביישוב הארץ וכדומה. יפה מאוד, ליאור. שמחנו לדבר איתך, אנחנו רוצים לאחל לך המון המון בהצלחה בגיוס. תודה רבה. אתה בחור מקסים. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אז כן, בהחלט סיפור מעניין, אנחנו שומעים כאן מליאור, שרק ביום שישי האחרון, שוב פעם, מחבלים ערבים, ניסו לרצוח יהודים, ניסו לשרוף אותם בבתיהם. אירוע בהחלט חמור, וכמו שהבטחתי, אני באמת מתכוון לחקור ולבדוק מול כוחות הביטחון, לרבות צבא הגנה לישראל, מה היה הסיפור ביישוב שם. הלוואי שנצליח לעדכן אתכם כבר בהקדם. ואיתנו כבר נמצא האורח הבא, צהריים טובים למי? צהריים טובים, אני יאיר. יאיר, נעים מאוד, אני אלאל, מה שלומך? ברוך השם. מרגיש טוב? מצוין, מצוין. בוא, ספר לנו אתה כרגע, לפני צבא. אני, כן, אני לפני צבא. אני לומד עם ליאור במכינה, אני אומנם עזבתי לפני הקורונה. מי תלמיד יותר טוב, אתה או ליאור? את האמת של ליאור יותר משתדל, אני עזבתי לפניו. אתה אומר את האמת? כן, אני עזבתי לפניו, כי היה לי קצת קשיים, אני משלים בגרויות עכשיו. יפה. לפני הצבא, שיהיה לי זמן ככה להיות עם ראש בצבא. ולאן פניך מועדות בצבא? אני את האמת לא פרופיל קרבי, אני כנראה יהיה איזה סוג של ג'ובניק, אבל אני גם מאמין שזה טוב לתרום למדינה. עדיין אין לי שיבוץ לצבא, אבל אני מאמין שאני אוכל לתרום למדינה. אז זה הזמן באמת להגיד שהמילה ג'ובניק היא מוטעת, כי בסופו של דבר כל מי שנמצא בצבא הגדל ישראל ולובש את מדי הזי, הוא תורם תרומה אדירה למדינת ישראל ולעם ישראל בארץ ישראל. אז אנחנו מאחלים לך כבר מראש בהצלחה. תודה רבה. וגם כמובן חשוב להגיד שאנשים שהם פטורים לגמרי עקב סעיפים רפואיים בצד, שהם בעלי אוטיזם וניחות, גם הם משרתים. נכון, מתנדבים. צהל, ברוך השם, מחבק את כולם. אז בוא ספר לנו ככה, מה מעסיק אותך בימים אלה? את האמת שהרגע, בגלל הקורונה, אני בעיקר עובד ככה, מעסיק כסף לפני הצבא, אני מבלה עם חברים, ככה... במה אתה עובד? אני מנקה בתים. יפה. כן. יפה מאוד. אני גר ביישוב, יישוב דולב, זה גם בבנימין. עבודה קשה, אני מאמין. כן, אבל אני אוהב את הדבר הזה. יפה. ואני רוצה ככה לשאול אותך, אתם הדור הצעיר, בתקופה האחרונה, בתקופת הקורונה, יצאתם, התנדבתם, פעלתם? אני אישית לא. הקורונה השביטה אותי, כאילו, זה גרם לי להיות הרבה בבית ולא לעשות כלום, אבל... היה חשש לצאת. כן, היה בהתחלה חשש לצאת, ואז התחלתי פשוט לקחת את עצמי בידיים, התחלתי לעבוד, התחלתי להיות עם חברים יותר, לצאת יותר, גם ההנחיות של משרד הבריאות... הרשו הרבה יותר דברים. אז עכשיו בעצם יש איזושהי הקלה. כן, יש הקלה. יפה. אני שמח מאוד. תודה רבה ששוחחת איתנו. בכיף, בכיף היה מאוד. היה לנו באמת לעונג ולכבוד. תודה רבה. שמח לך המון המון בהצלחה. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה לך. אז כן, עוד אורח מהדור הצעיר, טובה בנינו שעתידים להתגייס את צבא הגנה לישראל, וזה הזמן באמת להגיד, ממש בקרוב, מחזור אוגוסט הקרוב מתגייס, זה הזמן לאחל להם בהצלחה, שישמרו על עצמם. אנשים יקרים, טובי בנינו ובנותינו, ואנחנו כבר עם האורחת הבאה, צהריים טובים למי? לשירה. שירה, מה שלומך, הכל בסדר? ברוך השם, מצוין. רואים אותך פה באמצע הקניות עם שני ילדים מקסימים. נכון. בואי ספר לנו, מה מעסיק אותך בימים אלה? מה מעסיק אותי? אני אימא לארבעה. ואני בעצמי גננת עובדת הוראה, ואני עכשיו קצת בחששות לקראת החופש הגדול. אם יהיה חופש גדול, אם לא יהיה חופש גדול, אם יהיה חופש גדול, יהיה קייטנות, איך להעסיק את הילדים. אז באמת אני יודע שעכשיו יש איזשהו מאבק בין הסתדרות המורים לבין משרד החינוך על הרצון להוסיף 9 ימי לימוד.
אבל המורים לא רוצים להוסיף 9 ימי לימוד. זה לא נכון. קודם כל, אני גננת, ויש הסתדרות המורים ויש ארגון המורים. אז הסתדרות המורים הוסיפה 9 ימים, שבפועל זה יוצא 13 ימים, כי אנחנו נעבוד מראשון עד חמישי ושישי לא ייחשב, אז ככה ש13 ימים, ואני מוסיפה אותם, למרות שעבדתי קשה בקורונה, ואני גם עובדת בחינוך מיוחד, אז חזרתי מוקדם, אז ככה שזה סתם סטיגמות שהמורים לא רוצים לעבוד. המורים הם אנשים טובים, מעוניינים לעבוד, רוצים לעבוד, עושים את זה מכל הלב והנשמה, גם אני. הבעיה היא לא בהסתדרות המורים, הבעיה היא בארגון המורים. יש לי 3 ילדים שהם בחטיבה. ספרי לנו את ההבדל, כי בתור בן מורה גם אני לא מבין עד הסוף את ההבדל בין ההסתדרות לבין הארגון. אוקיי, הסתדרות זה גנים ויסודי. ארגון המורים זה חטיבה ותיכון. אז הם למעשה אלה שגורמים לציבור המורים לפעמים לאיזשהו אנטגוניזם מבחינת ההורים. אני לא חושבת, אני חושבת שהמורים של הילדים שלי הם מורים טובים, הם רוצים לעבוד, הם עבדו מקסים בקורונה, רק הבעיה היא שהילדים שלי היו חודשיים בבית, חודשיים וחצי בבית, ועוד שבוע הם אמורים לצאת לחופש גדול אחרי שהם כבר היו בבית. שוב פעם. ואין קייטנות, אין סייר, אין מחנות, הם פשוט הולכים להיות בבית חודשיים וחצי. עכשיו הם קטנים מדי לעבוד, גדולים מדי לקייטנות של בית ספר, ואני חוששת מה הם יעשו בבית כל כך הרבה זמן. אני עדיין לא זכיתי שיהיו לי ילדים, בעזרת השם. מה באמת שגרת היום עם ילדים? ילדים מתבגרים. שלא יכולים לצאת החוצה, לא רק הם מתבגרים, קטנים, גדולים יותר, איך באמת זה נראה? ילדים הילדים שלי כבר גדלו, ואני אגיד לך ניסיון מילדים מתבגרים. אם אין להם בית ספר, והם לא יכולים לצאת החוצה בגלל הקורונה, אז הם בעיקר על המסך. וזה מאוד מדאיג אותי, כי המסך זה גם, קודם כל, בזבוז זמן. ובלי שזה בזבוז זמן, אתה לא יודע לאיזה חומרים נחשפים, למה הם נחשפים. ובעלי ואני מאוד חוששים מזה, והיינו רוצים שיהיה להם תעסוקה יותר ערכית ויותר טובה. יש לך רעיון אולי שאנחנו יכולים ככה לקרוא למערכת החינוכית איך להשתפר לקראת לא גל הקורונה הבא, גל השהייה בבית הבא? אני כן חושבת שאם אני, מה שאני מציעה בתור אימא, ושוב פעם אני גם עובדת הוראה, זה לא שאני מפילה הכל על המורים, כי גם אני עובדת על חשבון החופש שלי, אני אומרת, בואו תקחו אותם, שלא יהיו בבית כל כך הרבה זמן, זה לא בריא להם. אל תלמדו אותם, תקחו אותם להתנדב, תעשו איתם דברים חיוביים, תלמדו איתם דברים שלא הספקתם ללמד. אני מאוד מאוד מתחבר לדברים שלך. אני באמת חושב שהגיע הזמן שבתי הספר יחזרו להיות בתי חינוך, ושישקיעו בפעילות חברתית, התנדבותית, תרבותית, לא פחות מלימודית עיונית, זה לפחות הדעה שלי. אז תודה רבה לך ששוחחת איתנו. בבקשה. אנחנו רוצים לאחל לך המון המון בהצלחה. תודה רבה. באתגר הלא פשוט. נכון. תודה רבה שהיית איתנו. אז כן, באמת הקולות, גם של ציבור ההורים, שבאמת חוששים, תכף שוב פעם חופש גדול, ארוך במיוחד, ששוב פעם יאתגר את ההורים להיות עם הילדים שלהם זמן רב בבית, ועם ההגבלות לא ישתנו. בעצם יהיה לנו עוד שגרת קורונה מדומה. אנחנו יוצאים כעת להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה אנחנו נהיה כאן, במרכז המסחרי בשער בנימין. תישארו איתנו. צהריים טובים, תודה רבה שחזרתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן בחבל בנימין, במרכז המסחרי בשער בנימין, ואיתנו כבר נמצא האורח הבא. צהריים טובים לאוריה כהן. צהריים מבורכים. בוא באמת ספר לנו, אתה בעל עסק כאן במרכז המסחרי, התאוששתם כבר במשבר הקורונה? לא התאוששנו, אנחנו מתאוששים. אנחנו בתהליכים, עובדים על זה קשה, חושבים יצירתי. אנחנו מהיום הראשון של הקורונה התחלנו לעשות משלוחים. ממש לא נתנו לדבר הזה לעצור אותנו. אני רואה את זה כהזדמנות, וניצלתי את זה כהזדמנות גם. כמה נפח הפעילות חזר בערך באחוזים, אתה יכול לקמת לנו? אני אגיד לך, אני לא עצרתי לרגע לעבוד. גם בקורונה? גם בקורונה, מהיום הראשון של הקורונה המשכתי לעבוד. משלוחים? משלוחים בכל הכוח, פרסומים בכל הכוח. נפגענו חד משמעית, אנחנו עדיין לא חזרנו לעצמנו. גם הקהל עצמו עוד לא חזר לטייל בשווקים וכו'. עדיין. כן.
אנחנו מתאמצים. אנחנו עושים את האוכל הכי טוב שאנחנו יכולים לעשות. אז לפני שנדבר על חומוס, אם תרצה. אפשר בהחלט. אחד הדברים הבוערים פה על סדר היום שאנחנו שומעים את זה מתושבים, זה נושא החלת ריבונות. איפה זה פוגש אותך? האמת שזה לא פוגש אותי כמעט בכלל. אני לא משתדל כמה שפחות לחיות את זה, משתדל לחיות את החיים שלי בצורה מיטבית, עם חיוך על הפנים, וזהו, כמה שפחות... ואם תקום פה מדינה ערבית בין הים לירדן? זה יכאב לי בצורה קטסטרופלית, בצורה מאוד פשוטה, כי להישאר בתוך מובלעות זה לא משהו... לא מגיע להם מדינה. בואו נדבר על זה, לא. אוקיי, בוא תסביר. מגיע להם לחיות פה בשלום, בשמחה, בכיף גדול, אבל... אז אולי נספח אותם? זה בהחלט אפשרות בעיניי. נותן להם תעודת זהות? בהחלט אפשרות. יצביעו לכנסת? בהחלט אפשרות. עוד 2.5 מיליון ערבים? בהחלט אפשרות. לכמה מנדטים תגיע הרשימה המשותפת? לגבי ה2.5 מיליון ערבים, הדעות חלוקות לגבי האוכלוסייה, לגבי הנתונים מהרשות הפלסטינאית, כמו שאתה ודאי יודע, הנתונים האלה ודאי לא נכונים. אבל אתה באמת לא עכשיו ציניות בצד, אתה באמת בעד שתהיה פה מדינה אחת לעם ועוד עם חדש? אני בעד מחשבה יצירתית. שכל עוד היא לא פוגעת בעם ישראל. אז בוא, סרטט לנו את הפתרון. אנחנו רוצים לשמוע מאוריה. לא, אוריה לא פוליטיקאי, אוריה לא מדינאי. אוריה לא יודע לך לסרטט את זה. דווקא בגלל שאתה לא פוליטיקאי, אני חושב... איך יגיע הפתרון? בוא, ספר לנו. אני חושב שהדברים צריכים להיות... אני חושב שלא דברים צריכים להגיע ממני עם הפתרון שלי. הפתרון בעיניי זה הרשות הפלסטינאית, ובצורה שבה היא מדריכה ומחנכת את הילדים שלה. אפשר לפגוש את אנשים מבוגרים, אנשים שכבר עברו בחיים שלהם כמה וכמה דברים. יש לי חברים שהם ערבים ואין לי שום בעיה, אין לי בעיה גזענית לצורך העניין. מה הבעיה בחינוך הערבי? שהם מחנכים לסנוע יהודים. אני לא מחונך, לא חונכתי, לא גדלתי לסנוע ערבים. אני חונכתי וגדלתי לסנוע מי ששונא אותי. או לחילופין, לפגוע במי שפוגע בי. אין לי שום אינטרס לפגוע במי שלא פגע בי, או לסנוע מי שלא שונא אותי. ואם הדבר הזה יהיה הדדי, אז יכול להיות פה מה שנקרא שלום. כי שלום, משקלים מי שמבקש שלום. לצערנו, מי שחי סביבנו, הנוער בכלל, בעיקר כמו מחונך ככה, לא גדל לתוך שלום. מה בסופו של דבר? עכשיו, איך הדברים צריכים להיות? אני לא יודע. לא, אני באמת, נגעת פה בנקודה חשובה, אני עכשיו באמת שם את הצינות בצד, הדעות שלי מוכרות. מה בסופו של דבר מניע את אותם מחבלים רוצחים לעמוד ממש פה על הכבישים, על מצוקים, ולהשליח סלעים ובקבוקי תבערה על רכבים שנוסעת בהם אם לארבעה ילדים, כמו שממש ישבה כאן לפניך? הרגע דיברנו על זה. חינוך. חד משמעית. שם זה מתחיל ושם זה נגמר. מה עם הסתה דתית? מסגדים? אותו דבר. זה אותו עניין. זה גדל אם אתה גדל אותו חינוך שהוא חינוך לשנאה. תגדל להיות אדם שונא. אז מה הפתרון? אני גדלתי להיות אדם אוהב. אנחנו כרגע לא מחזיקים את משרד החינוך הערבי. מה הפתרון מצידי? אז שוב, להוריד את הראשים במהלך הנהיגה? הפתרון מצידי, הפתרון שלי בתור אוריה, זה לחייך לכל אדם, לקבל, כמו שיש לי פה במסעדה, אנשים שנכנסים, פלסטינאים, שכים, אין לי שום בעיה, אני לא מתנגד, אין לי בעיה עם ערבי כשהוא ערבי. יש לי בעיה עם מי ששונא אותי, כמו שאמרתי בהתחלה, ואני... איך ממיינים את מי ששונא ומי שלא? תראה, מי שבא לאכול אצל אוריה, אורחי יודע שהוא הולך לאכול אצל יהודי, והוא יודע שהוא הולך להתארח אצל יהודי, אז כנראה שהוא שם את השנאה שלו בצד. או שטעים לו. לא, אני לא חושב שזה מדלג על הדברים האלה. שנאה זה משהו תהומי, זה עמוק מאוד. אתה יכול לראות את זה בפרצופים של האנשים, בעיניים של האנשים. כשאתה רואה מישהו ששנא אותך, אתה רואה אותו בעיניים. לא צריך יותר עם זה, עיניים דברות, אומרות לך את כל מה שיש לאדם יכול לומר על עצמו, העיניים ספרות. אין לנו אבל את היכולת באמת לבוא ולסרוק אותם עם העיניים. אז נכון, אז אני כמו שאמרתי, אני לא מדינאי. רגע, רק משפט, ואני רוצה שתשיבי עליו. בסופו של דבר, אוריה, אנחנו נמצאים כאן באיזושהי מציאות, תקן אותי אם אני טועה, שיש לנו כאן שכנים שקוראים לעצמם עם פלסטיני, שבסופו של דבר אומרים לנו, אתם הישראלים. בכל דבר, לא מבדילים שמאלנים, מזרחים, דתיים, אשכנזים ועוד. למה עליהם אין אחריות כוללת? אתם כערבים, פלסטינאים, מי שרוצה לקרוא להם, אתם אשמים ואחראים כאחד על זה שאתם רוצחים ילדים ותינוקות בהריסתם. חד משמעית, יש אחריות מסוימת יש אחריות לראשים שלהם. מי ש, כמו שאמרתי בהתחלה, מי שעומד בראש כל נקודה ונקודה, בין בחינוך, בין בממשלה, בין כל מקום אחר, יש לו את האחריות כלפי הנערים שלו, כלפי העם שלו, כלפי מי שעושה בשמו.
והאחריות היא צריכה לבוא עליהם, וכו' וכו'. ברגע שיגדל דור שחונך על, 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 על ברכיים מסוימות, הוא יהיה יגדל להיות אותם ברכיים. ונסיים באמת בציטוט של ראש ממשלת ישראל גולדה מאיר, שאמרה, רוצה להשלים אותי? אתה תתחיל, אני... ביום שהערבים יאהבו את ילדיהם יותר משהם שונאים אותנו, יהיה כאן טוב יותר, היא קרא לזה שלום, אנחנו נגיד טוב בשמי. יותר. דבר קצת על חומוסיאלי? חומוסיאלי, באמת החומוס הכי טעים פה באזור, אנחנו בטוחים, ואנחנו צריכים לעבור כבר למרואיין הבא. לכיפק, בוא מרואיין הבא. תודה רבה שהיית איתנו, שמחנו. לגמרי. שיהיה לך המון המון בהצלחה. אחלה יום נשמה. אז בהחלט דיון מרתק כאן עם אוריה, בעלים של חומוסיה ושאר בנימין. קצת נושאים ביטחוניים שאנחנו, אסור לנו לשכוח אותם. לנו אסור לשכוח שבסופו של יום אנחנו עדיין פעמים רבות חיים פה על החרב בארץ ישראל, בבית שלנו, וכבר איתנו עכשיו נמצא האורח הבא. צהריים טובים למי? צהריים טובים, אני אלי. אלי, בוא, ספר לנו קצת על עצמך. אני אלי, יש לי כאן מרכז מוזיקה לתושבי בנימין, לילדי בנימין, בוגרי בנימין. אתה מוזיקאי? נכון, אני מוזיקאי, אני מתופף. אני מתופף. גם אני לשעבר. אני מאוד מתופף. אם יש לך פה מערכת תופים, אחרי התוכנית אנחנו נקפוץ. תופים, פסנתרים, סטודיו, מה שאתה צריך. אפשר לעשות פה מוזיקה, גם יור הצלם שלנו, הצלם, אחד הטובים במדינת ישראל, הוא גיטריסט ידוע ומכונן. נו, יאללה, ג'ם אחרי זה בשמחה עליי. נעשה איזשהו ערב, ואולי גם נצלם לצופים שלנו. אז ספר לי ככה, המוזיקה היא משהו שהחייה אותך בתקופה הקרובה, החייה אנשים ביחד איתך בתקופה לא פשוטה שעברנו? אתה מדבר על הקורונה, תקופת הקורונה? מדבר על הקורונה, משברים כאלה ואחרים שחווינו. תראה, החוגים נעצרו בתקופה הזאת, לצערנו, אבל ניסינו לעשות מוזיקה מרחוק, כמה פרויקטים שאנחנו יכולים, ולמכור כלי נגינה לבתים של האנשים. יפה. זה מה שעשינו. הצלחתם? כן. היה איזשהו סיפור מיוחד ככה? שסביב המוזיקה היה מרגש בצורה יוצאת דופן, מיוחד בצורה יוצאת דופן? לא יודע אם סיפור מרגש, אבל המקום הזה הוא במרכזו, בעיקרו מרכז מוזיקה, וחנות כלי נגינה זה הדבר השולי, בתקופת הקורונה זה התהפך. למדתי שדווקא החנות והמחירת כלים זה משהו פוטנציאלי פה, ויש הרבה דרישה לכלי נגינה. יפה מאוד. אז, איזה כלי היה הנמכר ביותר? גיטרה, גיטרה. זה עדיין גיטרות. גיטרה חד משמעית, כן, כן. בגלל הבני נוער או...? לא יודע למה, זה כלי הכי נגיש, הוציאו מהבוידים כולם את הגיטרה ורצו לתקן, וזה כלי, נראה לי זול. והכי פשוט לייצר איתו הוואי ככה, בין חברים? נראה לי שכן, נראה לי שכן, זה עדיין הכלי. היה גם אורגניות, חלילים, הגברה וכו', אבל גיטרה זה המוביל. יפה. אז בוא באמת ככה תנסה לדייק אותנו סביב המוזיקה. אתה מרגיש שיש משהו שיכול לחבר חזרה את עם ישראל שנמצא עכשיו באיזושהי מחלוקת שהפכה כבר מי להיות שני מחנות, אנחנו אפילו כבר מתחילים לשמוע על 3 ו-4, ואני מדבר איתך סביב ענייני ריבונות. כן, חס וחלילה. בסופו של דבר עם ישראל נראה לי מתאחד בזמנים שהוא צריך להתאחד. המוזיקה בהחלט זה דבר מחבר, לדעתי. יש איזשהו פרויקט מוזיקלי שאתה יכול ככה להמליץ ולהציע? אולי מישהו ככה ממשרד התרבות שצופה בנו יכול לאמץ אותו? לא יודע אם איזשהו משרד התרבות, זה משהו אזורי לתושבי בנימין, ויש פה ברוך השם הרבה תושבים. יש איזשהו פרויקט כזה? יש משהו, אנחנו עושים פרויקטים גם לבתי ספר פה, גם ליישובים פה, גם להרכבים פה. כל נושא הכול עולם וכל הדברים האלה אנחנו עושים. הרכבים שבאים, שירת המונים. יפה. הרכבים שבאים מהיישוב ומנגן, אמור להיות פה פרויקט של כמו כוכב נולד, אז תחרות של הרכב נולד כזה בבנימין. אני מקווה שזה יצא לפועל בעוד כמה חודשים, הקורונה גם איזה קצת שיבשה. אני לא יודע להגיד לך, זה לא אני מארגן את זה. הלוואי, הלוואי, אבל אני לא יודע מה יהיה עם הפרויקט הזה. מקווה שהוא יצא לפועל בגלל הקורונה וכל החוקים וההנחיות. יפה, יפה. לסיום, יש לך איזושהי הערכה? מה יקרה בראשון ליולי, ממש פה, בשטח שאנחנו יושבים ומדברים בו? מה צריך לקרות בראשון ליולי? יש איזושהי שמועה שסוף סוף מדינת ישראל הולכת להכיר בארץ ישראל. שמוע. אני לא יודע להגיד לך. אנחנו נמשיך לעשות מוזיקה טובה, גם אחרי הראשון ליולי. מה הסגנון המוזיקלי? הכל, הכל, מנגנים פה הכל. אתה גם שר? הכל, גם שר, כן. מרוק ומטה, לא, ממש לא, ממש לא. פחות? לחדר תופים, אני סשן תופים בשמחה. בחדר תופים אתה תשאיר אחרי שנסגור את זה. כן, כן, כן. הבנו אותך. תודה רבה ששוחחת איתנו. בשמחה, תודה. אנחנו נקפוץ. בסדר גמור. תודה רבה לך. תודה.
אז כן, המוזיקה בסופו של דבר היא זאת שמרוממת רוח מספר אחת הייתה מאז ומעולם. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו נמשיך ונהיה איתכם כאן בשער בנימין במרכז המסחרי. הפסקה קצרה, יישארו עמנו. תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו נמצאים כאן עדיין בשער בנימין, אנחנו בכל העם, הקול שלכם, שלכם ובשבילכם, בתוכנית שהיא עבורכם להשמיע את הקולות שלכם, האנשים מהבית, עם ישראל היקר, ואיתנו כבר נמצא האורח הבא. ראה, מה שלומך? ברוך השם, מה נשמע? אז אתה מכין חומוס. כן. אז בוא ספר לנו על המתכון של החומוס, תגל לנו את הסוד. לא, סוד אחי, חומוס לא מגלים סוד. למה הנה, צופים אבל בבית מקשיבים? גרגירים, תוכנים. אחרי שהשרנו אותם, תחינה טובה. איזה תחינה? תחינה, סוד. סוד. לא מגלים. ואז מה, מלח, לימון, שום, ככה? את הבסיס. אהבה, אחי. הרבה אהבה. הרבה אהבה. הרבה אהבה. לא צריך יותר מזה. מים קרים או חמים? מים פושרים. עדיף שיהיו פושרים. אוקיי, אתה לדעתי, בעזרת השם, אתה תגייס איזו יחידה מודיעינית, אתה שומר סוד. כן. מהטובים שנתקלתי ונתקלתי. אז בוא באמת תספר לנו, הדור הצעיר, יש קצת הווי חברתי כאן ביישוב? מה? כן, יש, אני לומד בבית אל, ישיבה תיכונית עם פלימיה. ברוך השם. מה עושים בערבים? איך מבלים עכשיו בתקופת הגבלות קורונה? את האמת שיושבים, צריך לשמור הנחיות, יושבים עם מסכות, עם... לא כולם, כמובן שיש אפשר לאכוף את זה. אז אתה שובבים, אתה אומר. כן. בין החבר'ה, אתם מהירים אחד לשני, זה מעניין אותי. יש כאלה שכן, יש כאלה שלא, מתחלק. אוקיי. ויש מודעות באמת לנגיף הזה? אתה מכיר מישהו שחלה בקורונה? מכיר מישהו שחלה, כן. מכיר כמה, ביישוב. ואיך זה טופל? איך טופל? נכנסו לבידוד. בידוד כאילו... ביישוב שלה היו הרבה חולים, היו סביבות ה-50 חולים. ובאמת, כאילו היה... הקשיבו בערך להנחיות. יפה מאוד. אז בוא באמת אני רוצה לשמוע ממך, אני יודע שיש פה נוער מהאיכותיים ביותר שיש לנו במדינת ישראל. עשיתם דברים ייחודיים בתקופה האחרונה? את האמת ש... לא, לפני הקורונה. לא יודע, לפני הקורונה, אבל... בתקופה, באמת בתקופה, הלכנו לכמה חבר'ה מהיישוב לתכלית, לארגן סלי מזון. לארגן סלי מזון למשפחות נזקקות. אז גם הלכנו וכולם עם מסכות, כפפות, שומרים על ההנחיות, אבל היה חשוב. מה, ספר לנו באמת על הפרויקט הזה? סתם, זה כאילו כמה חבר'ה מהיישוב. אמרנו, התארגלנו, נלך איזו התנדבות. חשוב עכשיו שעדיין נשאר בקשר. והלכנו לארגן ארגזים של פירות, ירקות, למשפחות שצריכות את זה. כמה משפחות בערך הצלחתם לעזור? זה ארגון גדול, אבל כמה משפחות, נראה לי... זה ארגזים, ארגז למשפחה, עשינו בערך איזה מאה, נראה לי. זה היה משפחות בערך. ואתה בעצמך זכית ללכת ולהעניק לא, את המשפחה? לא, אתה מארגן שם את הארגזים והם מחלקים את זה. יפה, אז אתה אומר בעצם התרומה היא בסופו של דבר... היא נסתרת מהעין כדי כן. לא להביך את האדם כן. שתורמים לו, שזה יפה ומרגש. מה צופן לך עתיד כרגע? אתה בחור צעיר, תכף חופש גדול, צבא בעזרת השם. מה אתה מתכנן? להמשיך ולעשות חומוס טעים? אני לא יודע. מה ש... אתה רוצה שנעזור לך לחשוב ביחד? יאללה, בוא. אז אני מאמר שאתה תגיע לאיזה יחידה רצינית בצבא. אני... עם השמירת סודות שלך. מה החלום שלך? מה החלום שלי? אין לי חלום. סתם, לא, יש לי חלומות, אבל... ספר לנו עליו. אני חולם לעשות שירות משמעותי. מה ש... לאן שאני אלך, שם אני אשמח. מה זה שירות משמעותי עבורך? לשמור על המדינה. כמו שצריך. עם נשק ביד. כן. ואפוד עליך וכסדה. כן. יש איזושהי יחידה שאתה חולם להגיע אליה ספציפית? לא. עדיין לא? לא, עדיין לא. אולי טייס? אולי. אנחנו כבר סיכמנו שאתה תהיה איש מודיעין. יכול להיות. אז ככה, לסיום אתה אוהב ספורט? אני גם קצת, סתם, לא, אולי קצת. מה, יותר כדורגל, כדורסל? לא, אני
ריצה, כושר. אתה עושה ספורט. אני... בתקופת הקורונה שמרת על עצמך? כן. מה איזה פעילות? יש לך טיפים אולי לאנשים שעדיין מסוגרים, אנשים שבבידוד אולי, איך אפשר להפעיל את השרירים בתוך הבית? כן, כן. צריך לעשות הרגלים בבית. אפשר, יש הרבה. תן לנו איזה סט כזה שאפשר... לתקתק אותו בין ארבע. יש אפליקציה, יש לך גם הכל בטלפון. אפליקציות אנחנו לא יכולים לפרסם, ואתה יכול להגיד לנו מה ראית באותה אפליקציה. אתה עושה, אחי, אתה עושה כפיפות בטן, שכיבות צמיחה. לא חסר, כן. אני לא רואה איזה ספורטאי, שלא תחשוב. ועדיין מצליח לשמור על הגזרה ככה? כן, קצת. יפה, יפה. טוב, בסדר גמור, מה עם חתונה? לא באופק. לא באופק? למה אתה מחכה? בגילך כבר אנשים עם ילדים רבים, לא? לא, שאנחנו צוחקים. אז לסיום, באמת חשוב לנו ככה רק לברר איתך, איך עושים את החומוס? קדימה, תספר לנו. איך עושים את החומוס? אתה מביא את עצמך בחומוס, ממש. סתם, אסור לי להגיד לכם. איזה חומוס אתה הכי אוהב? אני הכי אוהב קומפלט. איזה? קומפלט. חומוס קומפלט, שזה אומר גרגירים, פול, ביצה. טחינה. וטחינה. כן. שמן זית? גם. חריף. חריף בצד. יפה. אז גם. אתה מהאנשים שאוהבים כמה שיותר חומוס. כן. וכמה שיותר תוספת. אוהב הכל. בסדר גמור. אז ככה, באמת אנחנו רוצים לאחל לך המון המון בהצלחה. תודה. ועל התרומה האדירה שלכם לחברה בתור נוער. זה תודה. לא מובן מאליו. תודה רבה. ובאמת יישר כוח. תודה. שיחקת אותה. תודה. בהצלחה, שמור על החיוך. יאללה. תודה רבה, שצהריים טובים. תודה. אז כן, באמת הדברים שאנחנו שומעים כאן גם מבני הנוער וגם מהדור הצעיר וגם מהדור הבוגר יותר, זה תחושה של אופטימיות מאוד מאוד גדולה. האנשים שחוו כאן את משבר הקורונה יודעים לספר מצד אחד ההורים על אתגר לא פשוט להפעיל את הילדים בבית, מתחברים יותר למסך, הרבה דאגות שיש לנו, ומצד שני את הדור הצעיר שבאמת לא פשוט, משעמם, לא, אבל מצד שני, ניצלו את הזמן ויצאו ועשו תרומות לחברה החלשה במדינת ישראל. ויתרה מכך, אנחנו גם שומעים, שידעו אפילו לעשות תרגיל לספורט. לא התנבנו בבית, זה משהו מאוד מאוד חשוב. המוטיבציה שלהם לשירות קרבי, להרבה מאוד מהדור הצעיר פה, זה משהו שהוא ראוי לציון לשבח. זה באופן אישי ככה אותנו ואותי. מאוד מאוד ריגש. בנוסף גם היו פה לא מעט אנשים שדיברו איתנו על המציאות הביטחונית, מציאות מורכבת שבסופו של דבר עדיין הטרור כאן ביישובים, גם בבנימין, גם בשומרון, גם באזור יהודה, עדיין מקים יום יום, שעה שעה. שמענו כאן על סיפורים שונים שאנשים פשוט חוששים ומרגישים לא בטוחים. ילד בן 18 שאומר אני לא מרגיש מספיק בטוח לצאת מהבית שלי, אני לא מרגיש מספיק בטוח בארץ שלי, שזה נושא עצוב וכאוב. וכמובן בלב המשדר היה לנו את עניין הריבונות, שהרבה מאוד כאן מהתושבים באמת אומרים, חלקם אנחנו מסכימים לתוכנית הריבונות, תוכנית המאה, תוכנית הסיפוח, וחלקם אומרים לנו אנחנו לא מסכימים, בסופו של דבר הארץ הזאת שלנו, צריך לא להתפשר, צריך להתעקש ובעצם לקוות ולייחל ולפעול, בעיקר הממשלה עליה לפעול, שבסופו של דבר תחול על ריבונות על כלל שטחי ארץ ישראל היקרה שלנו. אז תודה רבה שהייתם איתנו בכל העם. תודה רבה שצפיתם בנו. אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא. נמשיך ונשמיע את הקולות שלכם, האנשים היקרים שאנחנו כל כך אוהבים וכל כך רוצים להשמיע את הקול שלהם. עד כאן מהמרכז המסחרי בשער בנימין, תודה רבה שהייתם איתנו, אנחנו נהיה כאן גם בשבוע הבא, שיהיה לנו המשך יום מקסים.